הבית חולק במחלה ממארת שקוראים לה שחיתות. כאשר רואים את כל השחקנים האלה על הבמה, מבינים שלא מדובר כאן בימין ובשמאל, מבינים שלא מדובר כאן באשכנזים ובמזרחים, מבינים שלא מדובר כאן ביהודים ובערבים, וגם לא בנשים וגברים. אני רואה כל כך הרבה אנשים, אני לא רואה לא ימין, לא שמאל, אני רואה רק אנשים שהולכים ישר, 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 אף אחד לא ימינה ולא שמאלה, רק ישר. מה אתה אומר? אני אומר שהגיע הזמן שאנשים יבינו שרובוטים בכנסת זה הדבר. אנשים שואלים אותי מה הרעיון של דמוקרטיה ישירה, מה בעצם ההבדל הגדול, אז אני אומר, במקום שאנחנו נבחר פעם בארבע שנים, מישהו שאמור לייצג אותנו ואחר כך עושה מה שבא לו, אנחנו יכולים להיות מעורבים יום-יום בתהליך של קבלת ההחלטות באמצעות כלים של האינטרנט. יש לנו כבר מערכת שעובדת ב-50 ערים ברחבי העולם, שאפשר בעצם להיות מעורבים יום-יום בתהליכים של קבלת החלטות של הממשלה. אני חושב שזה בעצם הפתרון הארוך טווח לשחיתות. שמעת על זה לפני שדיברתי? בטח שמעתי על זה. באמת? על מה? על כל העם? כן. אנחנו פוקדים אנשים, יכולים לפקוד אנשים, כאילו קיבלנו הכל, ועכשיו אנחנו מתחילים לרוץ לאט לאט. ראית את עשרת הדיברות, מה שאת תוכנית למיגור השחיתות? אז עשינו תוכנית למיגור השחיתות שעכשיו אבי גבאי העתיק אותה. לגמרי, אחד לאחד, מדהים. מדהים. אני אומר יאללה, שלא בהצלחה, מה אתה אומר על זה גם? שלא בהצלחה. תירוש, היי תירוש. שלום לנכדיי וניניי, ועוד כ-100 שנה אולי, אתם תראו אותנו פה, זה התחלה של הדברים. כאן זה מתממש ממש, כאן זה קורה. כל הכבוד, מני, כל הכבוד, אוהבים אותך, מני, שמתה של הדמוקרטיה הישירה פה בארץ. אז הנה הסבא רבא, הרבא, התחיל פה. אתה כבר הרבה זמן בהפגנות פה. מה אתה אומר? יש תקווה? מה? יש תקווה? שאפשר אחרת, דמוקרטיה ישירה, אינטרנטית, משוכללת, חדשה, שאפשר להצביע 24/7, דמוקרטיה דיונית, השתתפותית, אפשר לעשות את זה היום בעזרת הטכנולוגיה, אפשר להצליח לנער את האנשים, להסביר להם שאפשר אחרת. אתה מחייר, זה כבר טוב. אבל כשהעם ייקח את זכותו לקבוע את גורלו ולעצב את חייו, אז לעשות צעד חשוב קדימה. תביא, תיקח לנו את המיקרופון. כל העם מדבר בדיוק על זה. טוב, הגעתם. אנחנו... שלום, אנחנו ממנים בובה. שתצביע מה שהמפלגה תגיד לה, כל דבר יגיע לוועדה מקצועית, נדון בדברים ונבחר בדיוק מה הדבר הנכון. כולנו נמשיך לשלוט, לא בן אדם נבחר בו, יעשה מה שבא לו אחרי זה, נשמור שלא תהיה שחיתות, כי אנחנו נחליט, כל החלטה תהיה פתוחה לכל המפלגה, החלטות גדולות יהיו פתוחות לכל העם. הגיע הזמן שתיקח אחריות לטווח ארוך, תיכנסו כל העם, אור.ג'י.אל, תבינו מה קורה, זה קיים בכל העולם. יש טכנולוגיה, יש טלפונים, אפשר להצביע, אפשר ליצור דמוקרטיה אמיתית. צועקים נגד, אבל בואו נעשה משהו בעד. בחירות הבאות אנחנו איתכם, וטבעון, כבר זה מגיע. להתראות.